רוצים שוויון! שוויון זכויות! שוויון מלא! ולא פחות! אנחנו ראויות וראויים להיות הורים! להקים משפחות מלאות אהבה וגאווה בישראל! אנחנו לא כאן רק כדי שתוכלו להתהדר בנו מעל בימות בינלאומיות! לא כאן רק כדי שיהיה לתיירים מה לעשות ביוני! אנחנו דורשות שינוי! אלפים הפגינו במחאה על הודעת המדינה לבגץ כי היא לא תאפשר לזוגות שאינם סטרייטים לאמץ ילדים, בטענה שמשפחות חד מיניות הן חריגות ואף עלולות להעמיס מיטה נוסף על הילד. האם בכלל למישהו יש ספק שאביו האימא שלי לכל דבר? שתי אמאות שלי שתומכות בי כמו שרק הורים יודעים לעשות. אני לא מצליחה להבין איך אפשר להגיד עליי שאני שונה מכל אחד ואחד מכם רק בגלל הבית שבו גדלתי. תסתכלו לי ממש בלבן של העיניים ותגידו לי שאני נראית לכם חריגה. זה היה מאוד מרגש. בעצם ברגעים האלה כל ההיסטוריה עובר לך בראש, מאיפה התחלנו ולאן הגענו, ומה שקורה היום עם כל אותם צעירים היום שרוצים להיות הורים ולא יכולים. מי מעז לומר על הבן שלי שהוא סוג ב'? מי מעז לפסול אוכלוסייה שלמה סביבי? זה פשוט דבר שלא יעשה במדינה בשנת 2017. הכל נובע מתוך מקום חשוך של דת ומדינה שמנסים פה למגר תופעה שהיא בעצם המציאות. המדינה מאוד מאוד שמחה בעצם לקבל את הכותרת של ישראל מדינה ליברלית בזכותנו, בזכות המאבקים שגם אנחנו נאלצנו לעשות כדי לקבל בכלל את המצעדים האלה. יש פה צביעות מן הסתם מזעזעת. אנחנו המדינה, אנחנו הציבור, ואת ממשלת ישראל. במקום להפלות, להפריד, לזרוע הרס ושנאה, תתחילי לייצג אותנו, את הרוב השפוי. יש מורכבות באימוץ, אנחנו מכירים בזה, אבל המורכבות לא קשורה לזהות המינית של ההורים. כשיש הורים תומכים, אוהבים, מבינים, מכילי אימוץ, אז זה יצליח. רבים מהזוגות הלהט"בים זוכים להיות הורים דרך פונדקאות, שלרוב נעשית בחו"ל בהליך יקר מאוד. זאת משום שלא ניתנת להם האפשרות להליך של אימוץ. אנחנו כבר שנתיים בתהליך של פונדקאות, שנתיים של עליות ומורדות, של בירוקרטיה, שנתיים שבהם המדינה שולחת אותנו לארצות הברית, קצה השני של העולם, לשלם סכום של 500,000 שקל, סכום שהוא לא נמצא אצלנו בכיסים, ורק בשביל להגשים את החלום, את הזכות הבסיסית להיות הורים. ואימוץ כולם יכולים, ואנחנו נהיה אבות, ואנחנו נהיה אבות גאים. זכויות חיים כץ! זכויות, איילת שקד, אלה הזכויות שלנו, אתם לא עושים לנו טובה!